שלום לכם צופים נכבדים. אנחנו במסגרת ההרצאה הקרובה אולי נחרוג קצת מדפוס ההרצאות האחרונות המקובלות ואני אעשה הרצאה קצת שונה, בסגנון קצת שונה ואני אסביר למה אני מתכוון. הרבה פעמים שואלים אותי, אני נדרש לשאלת רבים ששואלים ומבקשים לדעת מהו הלימוד הישיבתי. הרבה פעמים אנחנו שומעים שלומדים בישיבות מהבוקר עד הלילה, יום שלם לומדים, מפלפלים ושקועים בתוך עולמה של תורה. מה זה הלימוד הזה בכלל? איך אנחנו יכולים להרגיש אותו, לטעום אותו, לחוות קצת ממנו? אנשים שבאמת אין להם שום רקע או שום שייכות בכלל לדעת, ליהדות, הרבה פעמים פשוט מתעניינים ובאמת רוצים לדעת איך זה נראה. האמת היא שאני מאוד מתקשה להשיב על השאלה הזאת. למה אני מתקשה? כי כדי באמת להרגיש את הסגנון ואת האיכות ואת הרמה של הלימוד שלומדים בעולמה של תורה, בעולם הישיבות, הדרך היחידה היא זה פשוט לטעום אותו, ללמוד ולהרגיש ולהבין. אז מבינים את הטעם ואת הדבש ואת הנופת, צופים. אבל להביא את הלימוד הזה לאנשים שאין להם רקע בכלל, והרבה, זה כמו שאני למשל אכנס לאיזה פקולטה, למדעים, משהו שאין לי שום מושג, ואני אכנס ממש באמצע של שיעור שנאמר מהמרצה שם, ואין לי שום רקע, שום מושגים, שום שייכות, אני פשוט לא אבין מילה. זה ממש יראה בעיניי כמו שמדברים בקודים. אותו דבר זה כאן. קשה מאוד להביא סוגיה ברורה, סוגיה שלא קשורה, שאין לה קשר לשאר הסוגיות כדי להמחיש את זה. אבל אני ניסיתי וחיפשתי ואני אציע בפניכם הצופים סוגיה מעניינת שאני חושב שגם מי שאין לו רקע כל כך בנושא הזה של לימוד הסוגיות ולימוד הגמרא יוכל להבין אותם ואני אנסה לפשט גם את המושגים שנראים אולי כזרים. ובשם השם נעשה ונצליח. ישנה סוגיה במסכת בבא קמא. שם מסופר בגמרא על שניים שהיו מהלכים בדרך. שני אנשים היו מהלכים בדרך. הגיעו למדבר שומם. אין שום מים, אין שום מקור מחיה, ולא נשאר להם, מה שנשאר להם בציקלונם, סך הכל בקבוק אחד של מים. עכשיו, מה שקורה זה דבר מאוד מביך ומעניין. הבקבוק מים הזה הוא לא מספיק בשביל שניהם. אם שניהם ישתו מהבקבוק הזה, אז מה שיקרה בסוף, שניהם ימותו. למה זה לא יספיק להם כדי לתת להם את האנרגיה ואת המחיה עד שיגיעו למקום יישוב, עד שיגיעו לעיר. אבל אם רק אחד מהם ישתה את הבקבוק מים הזה, אז בשבילו זה יספיק. בקבוק מים בשביל אדם אחד זה יספיק. ובאמת הוא יוכל לחיות. אבל התוצאה שתקרה מכאן, שחברו השני לא ישרוד ופשוט הוא ימות בצמא. אז כאן יש כאן באמת שאלה ודילמה מאוד מוסרית, ערכית מאוד. אותו אחד שיש ברשותו את הבקבוק מים הזה, מה הוא יעשה? הוא יחלוק אותו עם החבר שלו ומה יקרה בסוף? שניהם ימותו. למה זה לא יספיק לשניהם? הוא ישתה אותו בעצמו, אז באמת זה יציל את חייו, הוא יכול לשתות ולשרוד. אבל הוא יראה את חברו ככה, שלא שורד ומת בצמא, אז מה הוא עושה? אז אנחנו בוא לרגע נשאיר ונניח את כל הרגשות, את כל הדילמה המוסרית כאן בצד, ובוא נתבונן וננסה לנתח את הסוגיה הזאת מבחינה הלכתית טהורה. איך ההלכה מתייחסת לכל הנושא הזה? אז בגמרא, הגמרא מביאה שתי דעות. דעה אחת שאומרת, ישתו שניהם, ההלכה אומרת, שניהם, שני הצדדים, שני האנשים, ישתו את הבקבוק הזה, את המים האלה, ושניהם ימותו בסוף, אבל שלא ייווצר מצב שאחד ישתה ויראה במיטת חברו. עדיף ששניהם ימותו, ולא שאחד ישרוד ויראה שחברו מוטל לפניו מת ולא שורד את המדבר הזה. זו שיטה אחת. רבי עקיבא בא ואומר, עד שבא רבי עקיבא ודרש ואמר, הוא מביא פסוק ואומר, כתוב וחי אחיך עמך. זה אומר שחייך קודמין לחיי חברך. כמה שבאמת צריך ואהבת לרעך כמוך ולתת לזולת. אבל יש מושג.
וזה מטבע הלכתי שנתפס. חייך קודמין לחיי חברך. אתה תשתה, אותו אחד שברשותו הבקבוק מים, הוא ישתה, הוא ישרוד, הוא יחיה, ולמרות שבאמת בכאב גדול ובצער רב הוא לא יוכל גם כן להחיות את החבר שלו, אבל לפחות שאחד יצא מזה בחיים. והמושג הזה, חייך קודמין לחיי חברך, זו הלכה. כאן הסוגיה הזאת שמובאת במסכת בבא קמא. כעת אנחנו נעבור לרגע לסוגיה אחרת, שנמצאת במסכת אחרת, שדנה כביכול ולכאורה בעניינים שונים, ותכף ננסה להבין את יחסי הגומלין בין שתי הסוגיות הללו, אם הם עולים בקנה אחד, אם עולות בקנה אחד, ובאמת אם הן תואמות אחת לשנייה. ישנו כלל הידוע ואומר שכל התורה כולה נדחית מפני פיקוח נפש. זה אומר, כל העבירות שבתורה, אסור לעשות, אסור לחלל שבת, אסור לאכול נבלות וטרפות, אסור לצום ביום, אסור לאכול ביום כיפור. יש הרבה עבירות בתורה, אבל כאשר זה נוגע ומתנגש מול פיקוח נפש, הכל נדחה, הכל זז הצידה. למה אומרת הגמרא? כתוב וחי בהם. המצוות הם לא, המטרה שלהם זה לא להעיק או להכביד או להגביל את האדם. לא, חס ושלום, הפוך. לתת לו את החיים המאושרים יותר. איך זה עובד, איך זה פועל, הסברנו במקום אחר. אבל ענייננו, כאשר זה מתנגש מול פיקוח נפש, הכל נדחה הצידה. אבל מלבד שלוש עבירות חמורות. מהם העבירות החמורות? שאפילו שזה נוגע לפיקוח נפש, אומרת ההלכה שיהרג ואל יעבור. שלוש עבירות. אחת מהן זה עבודה זרה, שזה עבירה מאוד מאוד חמורה, ואבותינו, אבות אבותינו מסרו את עצמם פעמים רבות על קידוש השם, רק לא להמיר את דתם ולעבוד עבודה זרה. והעבירה השנייה זה גילוי עריות, שגם זה יהרג ואל יעבור. והעבירה השלישית זה לא תרצח. לא לרצוח. אם למשל עומדת בפני אדם ברירה לרצוח את החבר שלו במטרה להציל את עצמו, אסור לו לעבור את זה. אפילו שזה נוגע אישית אליך עניין של פיקוח נפש, אסור לך לעשות את זה. שם הגמרא מבארת את הטעם של כל הלכה והלכה, למה זה נדחה, למה זה לא נדחה מפני פיקוח נפש. אנחנו נתמקד כעת על העבירה השלישית, שלא תרצח. לא תרצח זה לא נדחה מפני פיקוח נפש. למה? בתלמוד, בגמרא מובא, הגמרא מביאה סברה הגיונית מאוד פשוטה. הגמרא אפילו משתמשת בלשון כזו, אני מתרגם את זה לעברית מארמית. מדוע שהדם שלך וכי הדם שלך יותר אדום מחבריך? אתה בכדי להציל את עצמך, למשל, מגיע רוצח אכזרי שבא ומאיים על בן אדם, אומר לו, תקשיב, אם אתה לא הורג את פלוני אלמוני, אני הורג אותך. הוא מאיים עליו. הדרך היחידה שלך לשרוד ולנצל ולהישאר בחיים זה בתנאי שתהרוג את הבן אדם השני. מה הוא יעשה? הוא רוצה להציל את עצמו. כתוב לא תרצח אמנם בתורה, אבל יש לי פיקוח נפש, אני חייב להציל את עצמי, זה הדרך היחידה כדי להישאר בחיים. אבל כאן אנחנו מגיעים לסברה פשוטה. סליחה, מדוע שהדם של חברך עדיף? הרי אתה מאבד נפש אחרת בכדי שאתה תשרוד, בכדי להציל ולקיים את הנפש שלך. וכי הדם שלך, הנפש שלך, יותר חשובה, יותר נכבדת, יותר מקובלת לפני הקדוש ברוך הוא? מדוע שאתה עדיף את נפשך על פני נפשו של חברך? זו סברה מאוד הגיונית, מאוד פשוטה. לכן, כאשר העניין נוגע לאיסור ולעבירה של לא תרצח, גם אם זה כרוך בפיקוח נפש, זה לא נדחה. לא נדחה, אסור לך לרצוח מישהו אחר כדי להציל את עצמך. עד כאן הדברים פשוטים. באים המפרשים, הראשונים שפרשו את התלמוד, ומחדשים חידוש נוסף, שלב נוסף. ברגע שהעבירה הזאת של רציחה, היא תהיה פעולה של שב ואל תעשה, מה זה נקרא שב ואל תעשה? אנחנו נפרש, פעולה פסיבית, לא אקטיבית, אז באמת מותר לך לגרום לרציחתו ולהריגתו של האחר, בכדי שאתה תנצל. וההמחשה של זה והביור של זה, זה הדוגמה שהם מביאים. ואני אביא את הדוגמה. לוקחים בן אדם, שוב פעם רוצח אכזרי, תופס את הבן אדם,
ומשליך אותו עומד על גבי גג ורוצה להשליך אותו על תינוק. זה ברור שהתוצאה תהיה חד משמעית, התינוק ימות לאלתר במקום. הוא אומר לו דבר כזה, אני עכשיו משליך אותך על התינוק. מסכים או לא מסכים, הדרך היחידה שלך, או שאני משליך אותך על אותו תינוק או אותו ילד או אותו בן אדם, לא משנה, או שאני הורג אותך. ככה הוא מאיים על הבן אדם, או שאני הורג אותך או שאני משליך אותך על גבי תינוק. כאן הפעולה של הרציחה זה לא פעולה אקטיבית. הוא לא מבקש ממני לבוא ולרצוח ולהרוג מישהו אחר. סך הכל הוא אומר לי, אני מבקש את הסכמתך. אני משליך אותך על מישהו אחר, אתה כפות וקשור, אני משליך אותך על מישהו אחר, אבל התנאי שאתה תסכים, אם אתה לא תסכים, אז מה שאני אעשה, אני ארוג אותך. כאן מבארים ומסבירים הראשונים שמותר לו. למה? מותר לו להשליך, להסכים למעשה הריגה הזה כדי להציל את עצמו. כיוון שהפעולה הזאת היא לא פעולה אקטיבית, היא פעולה פסיבית. הפעולה של ההריגה שמבצע אותו בן אדם שמשתמשים בו ככלי להרוג את השני, הוא לא עושה כאן פעולה אקטיבית של רציחה. הוא לא מבקשים ממנו לך ותהרוג את החבר שלך. לא, הוא לא עושה פעולה כזאת. אלא מה? הוא סך הכל יושב, הוא לא עושה כלום. אז כדי להציל את עצמו, מותר לו לעשות פעולה אקטיבית, פסיבית, כדי להציל את החיים שלו. בזה לא נאמר שיהרג ואל יעבור. עד כאן זה הסוגיה הזאת. עכשיו אנחנו נחזור לרגע להבין את הסוגיה הקודמת שהבאנו אותה בתחילת דברנו, ונראה אם באמת יש התאמה בין שתי הסוגיות, ונראה לכאורה שיש סתירה מוחלטת ומוחצת, ואנחנו צריכים להבין אותה. אנחנו אמרנו שכאשר שניים היו מהלכים בדרך, כן? ומה שקורה, יש רק בקבוק אחד שאמור לספק את צרכיהם של שני האנשים הללו, מוטב, וזה לא יספיק לשניהם, שאחד ישתה, וברגע שהאחד ישתה, השני ימות. מה קורה כאן? לכאורה, אם אנחנו נשתמש במילים אחרות, הפעולה הזאת שנעשית כאן זה פעולת הריגה פסיבית. ברגע שהאדם שיש לו בקבוק מים, שכדי להציל את החבר שלו, כן? מה הוא צריך לעשות כדי להציל את החבר שלו? צריך לספק לו את הבקבוק מים הזה. ברגע שהוא מונע ממנו מלשתות את המים הללו, הוא מונע ממנו את השתייה הזאת, אז בעצם הוא גורם להריגתו. עכשיו, הוא לא גורם להריגתו באופן אקטיבי, הוא לא הולך והורג אותו. חלילה, הוא לא עושה את זה. אבל הוא מונע ממנו את מקור המחיה. זה נקרא הריגה פסיבית. אז הוא עושה את זה בעצם. זה מה שהוא עושה לכאורה. והנה, מה כתוב בגמרא? כתוב בגמרא שבעיקרון מותר לך לעשות את זה. לכאורה זה מסתדר, מותר לי לעשות את זה. למה? אני עושה כאן לכאורה פעולה פסיבית כדי להציל, במטרה להציל את החיים שלי, וזה מותר. אבל יש כאן בעיה נוספת. הגמרא אומרת שיש דרשה מיוחדת. מה זה הדרשה המיוחדת כדי להתיר ולשתות לאותו בן אדם, להתיר או לשתות את הבקבוק הזה? ההיתר המיוחד הזה, וחי אחיך עמך, חייך קודמין לחייך חברך. אנחנו צריכים לחדש, להמציא איזה דרשה מיוחדת, איזה לימוד מיוחד, איזה היתר מיוחד, סעיף מיוחד חדש כביכול, שבא להתיר את הפעולה הזאת. חייך קודמין לחייך חברך. באים המפרשים ושואלים, מה אנחנו צריכים בכלל את כל הלימוד המיוחד הזה? פשוט מאוד. למה מותר לך לעשות את זה? כי למה לא? אני לא עושה כאן כלום. אני סך הכל מציל את החיים שלי. וכדי להציל את החיים שלי, מה אני צריך לשתות את הבקבוק? אמנם, בדרך הזאת, אני גורם להריגתו ולמותו של החבר שנמצא לצידי. אמנם, אבל אם אני עושה את זה בצורה פסיבית, לא בצורה אקטיבית, אני לא גורם למותו באופן ישיר, אין שום בעיה עם זה. אנחנו אמרנו שזה נדחה מפני פיקוח נפש. פיקוח נפש שלי דוחה את כל התורה כולה, וגם בעבירה של לא תרצח, כאשר אופן ודפוס הפעולה היא פעולה פסיבית. פעולה של שב ואל תעשה. ככה זה נקרא בלשון התלמוד, במטבע התלמודי, שב ואל תעשה. באופן של שב ואל תעשה, מותר לעשות את זה. אז מה הבעיה עם זה? אז אנחנו רואים כאן לכאורה סתירה. יש כאן סתירה במסקנות של שתי הסוגיות. למרות שבמבט ראשון אנחנו לא רואים סתירה, אבל אם אנחנו קצת מעמיקים
ופונים לרבדים טיפה יותר עמוקים, יש כאן סתירה מוחלטת. מכדי ליישב את הסתירה הזאת מגיע הגאון הגדול הרב חיים סולובייצ'יק, הוא היה רב בבריסק, ידוע בעולם הישיבות בתור גאון מופלא בעל סברות מוצקות מסלע, שלומדים הרבה את ספריו ואת סברותיו בעולם הישיבות. וכדי ליישב את הסתירה הזאת הוא בא יותר לנתח, לרדת לשורשם של דברים. ואנחנו עכשיו יורדים לשורשם של דברים, להבין את הדין הזה של יהרג ואל יעבור בענייני רציחה, באיסור של לא תרצח. איך זה עובד? כתוב בתורה לא תרצח, נכון? כתוב בתורה שאסור לרצוח. זה איסור. עכשיו, אני רוצה עכשיו לדחות את האיסור הזה, כן? להזיז אותו הצידה כביכול. מה אני צריך לעשות? למה? כי יש לי סיבה, יש לי אליבי, יש לי טוענה שאני במצב של פיקוח נפש. אני חייב להרוג מישהו אחר כדי להציל את עצמי. אז מה אומרת הגמרא? סליחה, סליחה. עם כל הכבוד לך. אבל כדי להציל את עצמך, מה אתה גורם כאן? אתה מאבד נפש אחרת מישראל. ושוב פעם אני חוזר על אותה סברה שמובד בגמרא, מה הסברה אומרת? מה פתאום שהדם שלך יותר, וכי הדם שלך יותר אדום מהדם של חבריך? מה פתאום שתעדיף את הנפש שלך על פני הנפש של האחר? לא, מה פתאום? אז אל תרצח אותו, ואתה אומנם תשלם את המחיר, אבל מה פתאום שתאבד את נפשו של השני על חשבונך? זה לא יקרה, וזו סברה הגיונית מאוד פשוטה. אבל כאשר אנחנו נמצאים במצב של פעולה פסיבית של הריגה, כמו שאנחנו אמרנו, אנחנו מגיע בן אדם, קופט אותו, מגיע רוצח, קופט את הבן אדם ורוצה להשליך אותו על החבר שלו. והוא דורש את הסכמתו, הוא מבקש את הסכמתו. אם אתה לא תסכים, אני אהרוג אותך. בצורה כזאת זה בסדר. אנחנו נשאל שוב פעם, סליחה, אותו שאלה. מה פתאום של אדם של השני, הוא יותר, אדם שלך יותר טוב מאדם של השני, מה פתאום שתעדיף את עצמך על פני חבריך? תסכים להריגה שיהרוג אותך, ואתה לא תעשה את הפעולה הזאת, שמישהו אחר לא ייפגע. אבל כאן באה הסברה בדיוק הפוך. וכי מה פתאום שאדם של השני יותר עדיף מאדם שלי? מה פתאום שנפשו של השני יותר עדיפה מהנפש שלי? אז אנחנו כאן מתבלבלים לרגע. סליחה, מי עדיף כאן? אני עדיף או השני, חברי עדיף? זאת אומרת, נפש אחת כאן אמורה לצאת מן העולם, מכוח הנסיבות שנצרו. השאלה איזה נפש עדיפה, הנפש שלי או נפש של חברי. אז כאן אנחנו הולכים בהנהגה מאוד פשוטה שמשתמשים איתה בהרבה מקומות, בתלמוד ובעולם ובכל מיני... ברגע שיש לבן אדם דילמה וספק, מבוכה גדולה, הוא לא יודע מה לעשות, הדרך הפשוטה, שב ואל תעשה. אל תעשה כלום. תניח את העניינים להתנהל כמות שהם. אתה, כשאתה לא יודע מה לעשות, אל תיזום שום פעולה. לכן, אם אתה לא יוזם שום פעולה, שב ואל תעשה עדיף, אז התוצאות הם כדלהלן. זה אומר, כאשר במקרה שמבקשים מהבן אדם לבוא, לך תרצח את השני, אם לא נהרוג אותך, הדרך היחידה להציל את עצמך על ידי לרציחתו של השני, הריגתו של השני, כן? אז מה אומרים? אתה לא יודע מי עדיף, אתה עדיף, לא עדיף, שב אל תעשה, אל תעשה כלום, אל תיזום שום פעולה. ממילא, יהרגו אותך, בסדר, אבל אתה אל תיזום שום פעולה. כי מה פתאום שאתה עדיף ממנו? הוא לא עדיף ממך, אתה לא עדיף ממנו, אבל שב ואל תעשה. אל תעשה, תהיה פסיבי, תישאר ככה כמו שאתה, ותן לעניינים להתגלגל כמות שהם. מה קורה במקרה השני? במקרה שמשליחים אותו על, שרוצים להשליך אותו על התינוק או על מישהו אחר כאשר הוא כפות וקשור, ודורשים ומבקשים את הסכמתו, אותו דבר, אותה הנהגה. אתה מסתפק, אתה לא יודע מה לעשות, אתה לא יודע אם אתה עדיף מחבריך, אז מה תעשה? כלום. אל תיזום שום פעולה, שב, תישאר באותו מצב, באותו סטטוס שאתה נמצא, כבול, קשור, תעשו מה שאתם רוצים. תעשו מה שאתם רוצים. מה עושים? משליחים אותו על השני, אין בעיה. לכן, בצורה כזאת, אז כאן הדין משתנה. למה? כי ההנהגה היא כללית. ברגע שאנחנו לא יודעים מה לעשות, אם אתה עדיף מחבריך או שחבריך עדיף ממך, שב ואל תעשה. פעם שב ואל תעשה זה בא לטובתך, פעם הפעולה הפסיבית הזאת באה לרעתך ולטובת חברך. אבל זו הנהגה באופן כללי. אם זו הסברה, וככה אנחנו מקבלים אותה כמות שהיא, אז באמת שוב פעם מחמירה ומחריפה הקושייה ששאלנו. למה במקרה ששניים שהולכים בדרך, ויש לאחד בקבוק, ויש לאפשרות
לשתות ולהציל את עצמו, ויש לו אפשרות אחרת, אל תשתה, אל תיזום, אל תעשה שום פעולה, אז מה אנחנו אומרים? אנחנו נותנים לו לשתות את הבקבוק, כמובן להציל את עצמו, אבל מסיבה צדדית, מסיבה אחרת. וכאן אנחנו שואלים, מה אנחנו צריכים להגיע לסיבה אחרת? זה מאוד פשוט. אנחנו הרי קבענו הנהגה ברורה, כאשר אתה מסתבק ואתה לא יודע מי עדיף, אל תעשה כלום. אני לא עושה כלום, אני לא הולך ורוצח את השני, אני לא הולך והורג אותו, אני לא עושה כלום. אני ממשיך בדרך שלי, אני לא הולך ובאופן אקטיבי וישיר ופעיל הולך וגורם להריגתו של השני. אם זאת ההנהגה צריכה להיות, אז למה שגם שם לא תהיה הנהגה בצורה כזאת? מפאת קוצר הזמן אולי אני אדלג על איזה חוליה קצרה כאן בכל החשבון המעמיק הזה שהגאון רב חיים מסולובייצ'יק בא ומנתח כאן את כל הסוגיה, ואני אנסה לגשת ישר לעניין ולהביא ולחלק בין הדברים. כל בא רב חיים מוולוז'י מסולובייצ'יק ומביא מבט חדש, זווית חדשה, איך להסתכל ולהתבונן ולהבין את המושג הזה, את הסברה הזאת של מה פתאום שמופיע, הסברה שמובאת בגמרא, מדוע האדם שלך יותר אדום מחבריך? למה אתה מעדיף את עצמך על פני חבריך? אני אמחיש את זה בצורה קצת ציורית, קצת ציורית, כדי לפשט את המושג הזה ולהבין אותו. מגיע בן אדם לשופט, אומר לו, תראה, יש לי כאן בעיה, אסור לי לעשות את הדבר הזה והזה, בוא נאמר, אסור לי לנסוע ברמזור אדום, אסור לי לעבור על החוק בצורה כזאת, אבל תראה, אני מבקש אישור מיוחד, חד פעמי, כדי לעבור על האיסור הזה. סתם אישור חד פעמי. בא השופט, מסתכל בנסיבות, מה גורם לו, אז אם הוא מחליט שבאמת יש לו הצדקה מוחלטת לעבור על החוק, הוא נותן לו אישור חד פעמי, אבל אם זו סיבה אחרת שלא מצדיקה, אז הוא לא נותן לו אישור. אותו דבר זה עובד גם כן כשאנחנו מגישים כביכול לדחות, אנחנו רוצים לדחות את כל המצוות, את כל העבירות בפני סיבות אחרות. אז שום דבר לא מצדיק, אדם רוצה לחלל שבת. הוא בא ואומר, יש לי הצדקה, אני צריך, אני דחוף, אני חייב להדליק את האור, לא יודע, אני מרגיש צורך דחוף. סליחה, זה לא דוחה. זה לא דוחה את האיסור הזה, אסור לחלל שבת. אבל אם בא בן אדם ואומר, תשמעו, יש לי כאן פיקוח נפש, אז זה באמת הצדקה. זה באמת סיבה לדחות, את האיסור הזה של חילול שבת. פיקוח נפש זה סיבה מספקת. אבל אותו דבר, בדיוק אותו הדבר עובד באיסור הזה שלא תרצח. כתוב שאסור לרצוח. בא בן אדם ואומר, אני רוצה לרצוח, אני רוצה להרוג. לא סתם, לא כי מתחשק לי. יש לי סיבה. מהי הסיבה? הסיבה אני רוצה להציל את עצמי. יש לי כאן פיקוח נפש בכל הסיטואציה הזאת. אני מוכרח להציל את עצמי כדי להינצל. אז לכן אני חייב לרצוח את השני כדי להינצל, אני מוכרח לעשות את זה. באים, מעיינים באמת בסיבה שלו, אנחנו אומרים, זה לא סיבה מצדקת. למה זה לא סיבה מצדקת? כי כדי להציל את עצמך, מה אתה עושה כאן? אתה הולך על חשבון נפש של יהודי אחר. מה פתאום שאתה עדיף ממנו? זה לא סיבה מצדקת. לא סיבה מצדקת. ככה זה עובד. אם ככה זה עובד, אז כאן אנחנו משנים כאן קצת את הזווית, קצת את ההבנה. ההבנה זה לא בגלל כשאני לא יודע מה לעשות, אל תעשה כלום, אלא יש דברים, יש סיבות שדוחים את האיסור הזה של לא תרצח, ויש נסיבות שלא דוחות את האיסור הזה של לא תרצח. אני חייב לקצר, מוכרח לקצר ולגשת ישר לעניין. העניין הוא כזה, כאשר אנחנו הצגנו את הפעולה הפסיבית הזאת, כאשר משליחים בן אדם על גבי תינוק, ואומרים לו, אם אתה לא תסכים, אנחנו נשליך אותך על גבי התינוק וימות, מותר לו להסכים. למה מותר לו להסכים? כי כאן הפעולה הזאת שלו, אמנם היא פעולה פסיבית, אבל היא לא פעולה פסיבית שגורמת לאיסור שלא תרצח. למה? מי כאן הרוצח? הרוצח זה אותו אדם שמחזיק את התינוק, את הבן אדם ומשליך אותו. זה כמו שאותו בן אדם יחזיק אבן במשקל של 60 קילו או 70 קילו, ואומר, רבותיי, אם לא תסכימו להשליך את זה, את האבן הזאת, על התינוק, על הבן אדם, אני ארוג אתכם. תעשה מה שאתה רוצה. מה אתה רוצה מאיתנו? אתה רוצח. אותו דבר כאן. אז במקרה האבן הזאת משמשת כבן אדם עצמו. הבן אדם עצמו משמש כאבן, ככלי ביד הרוצח. זאת אומרת, הפעולת ההריגה מתייחסת לאותו בן אדם שמשליך אותו, לא אליו. אבל במקרה שאנחנו הבאנו ששניים שהיו מהלכים בדרך, ואחד מונע מהשני את המחייה שלו,
את המים, שזה בעצם מקור מחייתו וגורם למותו, זה אמנם פעולה פסיבית, אבל פעולה פסיבית שונה במהותה, כי האיסור והגרימה למוות של השני זה מחמתך. אני לא מייחס את זה לאף אדם אחר, אני מייחס את זה אליך. אמנם אתה עשית את זה בפעולה פסיבית, אבל פעולה פסיבית שמתייחסת אליך, שאתה גרמת, וזה שונה מהפעולה הפסיבית שהבאנו מקודם, ששם לא הוא גרם את הפעולה הפסיבית הזאת. אמנם זה בהסכמתו, אבל מישהו אחר הוא זה שיצר אותה. אנחנו רק הבאנו טעימה קלה, טעימה קטנה, להמחיש איך נראה פחות או יותר לימוד ישיבתי, איך זה נראה, לאיזה רבדים מגיעים פני הדברים, לאיזה עומק. ושוב פעם, זה רק ממש הצצה קלה שממחישה ומדגימה קצת קצה וקצה של המזלג, את העומק ואת העומק התמון בתוך הים הזה, מים שאין להם סוף.